אומן וכי יכה איש אס עבדו אס עמוסו בשבט ומאס תחס יודו נוקם ינוקם אך אם יום או יומיים יעמוד לא יוקם כי חספו הוא וכי נוצו אנושים ונגפו אישו הורו ויוצאו ילודיו ולא יהיה אוסון, או נאש יהיה עונש, כאשר יושישו סולוב בא לו אישו, ונוסן בפלילים, ואם אוסון יהיה, ונוסתו נפש תחס נופש, עין תחס עין, שן תחס שן. יוד תחס יוד, רגל תחס רוגל, כביו תחס כביו, פצע תחס פוצע, חבורו תחס חבורו, וכי הכה איש אסי נבדו, או אעש נמוסו ושיחסו, בשיחסו, לחופשי ישלחנו תחס עינו, ואם שעניו דו, או שענ עמוסו יפיל, לחופשי ישלחנו תחס שינו. וכי יגח שורס עש אישו עש אישו ומס, שור כל יסוקל השור, ולא יאכל עש בשורו ובעל השור נוקי. ועם שור נגחו מתמול שלשום, והוא עד ביבולו ולא ישמרנו, ועם אישו אישו אישו. השור יסוקל וגם בעולוב יומוס, עם כופר יושס עולוב, ונוסען פדיון נפשו, ככל אשר יושס עולוב. ובין יגוך ובס יגוך, כמשפוט הזה יאוס אלוהו, אם עבד יגח השור עומו כסף שלושים שקולים ייתן לדוינוב, והשור יסוקל וכי יפתח איש בור, או, כי יכרה איש בור ולא יחסנו, ונופל שומו שור או חמור, בעל הבור ישלם כסף יושיב לבלוב, והמס יהיה לו, וכי יגוף שור איש, אס שור רעהו ומס, ומוכרו אס השור החי, וחוצו אס כספו, וגם אסמס יחצון או נודע כי שור נגחו מתמול שלשום ולא ישמרנו בעולוב. שלם ישלם שור תחס השור והמס יהיה לו, כי יגנוב איש שור עושה וטבוכו מכורו חמישו וקור ישלם תחס השור והר בצון תחס השה אם במחתרס אם מוצא הגנוב ועוכו ומעז אין לו דומים אם זורכו השמש או לאו דומים לו שלם ישלם אם אין לו ונמכר בגנבו סו אם מוצא שימו צבי יודו הגנבו מישור עד חמור עד זה חיים שניים ישלם